הגענו לכאן היום כדי להתעמת איתכם. הגענו כדי לומר לנתניהו עד כאן. נתניהו אחראי על האסון שנחת עלינו בשביעי באוקטובר. במהלכו נהרגו 1,210 אזרחים, לוחמי צה"ל, משטרה ושבק, ונחטפו 236 אזרחים, חיילים וחיילות לרצועת עזה. נתניהו פוגע תוך כדי לחימה בצה"ל ומפקדיו. הוא איננו יכול להמשיך בתפקידו. הביטו בנו, אין בינינו עבריינים. אנחנו לא אנרכיסטים ולא מפרי סדר. אנחנו באים מכל שדרות החברה הישראלית. נמצאים כאן אנשים שאיבדו בני משפחה בשביעי באוקטובר. אנשים שקרובי משפחתם חטופים בעזה ואיש אינו יודע מה עלה בגורלם. אנחנו כאן כי אנחנו דואגים למדינה. מאז הקמת המדינה לא היה טבח כזה. הציבור איבד אמון בנתניהו וממשלתו. כל יום שהוא בשלטון עולה במחיר דמים. אנחנו צועקים, כועסים וזועמים, אבל לא עליכם. אנחנו נחושים, אבל לא כלפיכם. אנחנו לא אויבים. איש מאיתנו לא ירים עליכם יד לעולם. אנחנו יודעים שאתם מקבלים הוראות קשות וחמורות מלמעלה. אני קורא לכם, שמרו על צלם אנוש כדי שתוכלו להסתכל בראי כשאתם חוזרים הביתה למשפחותיכם. אנחנו כאן גם בשבילכם, מי ייתן ותהיו כאן בשבילנו. תודה.